יום אחד אני נוסע עם אבא, זכרונו לברכה. ואנחנו מגיעים עד שדה תעופה. ואבא, אחרי כל מה שעבר, קבע 3 ילדים. אח שלו גם כן נהרג. והוא פתאום אומר לי, אני מתנחם. אני זוכר, עצרתי את האוטו. מה קרה מתנחם? מה? הוא אומר לי, אתה יודע, נפלו לי 3 ילדים במשפחה. ונסעתי מירושלים עד מילמה, ולא זרקו על האבן כל הדרך. אני מתנחם. זה עלה לי 3 ילדים. אבל אנחנו במדינה שלנו. זה היה אבא ז"ל. אבא ז"ל ראה את הטוב, את היופי מהדברים האלה. והנה אחותי, אז היא כתבה מכתב בבן-גוריון. באמצע מכתב מפסיק אותה ואומר לה, שירה, תגידי, אני אמרתי לך דבר כזה, את רוצה? אז הוא אומר, מאיר, כל זמן שיש לו 2 ידיים, 2 רגליים, 2 עיניים, הוא יהיה במקום שהוא צריך להיות. בצבא. לא אמר איפה. ידענו בדיוק מה הוא מתכוון, והוא ידע גם כמה הוא מתכוון. וזה אחרי שנהרגו לו. מה? זה כבר אחרי שנהרגו לו הילדים. בוודאי. המלחמה הזאת נתנה לנו המון. אבל כשאני שומע שיהודי כמו אבא שלי, אחרי כל מה שעבר בחיים שלו, יכול היה להגיד שהוא מתנחם בזה, אז עזרנו מה טוב חלקנו, מה אנחנו רוצים להיות חושב. זה עלה לנו ביוקר, אבל יש לנו הכל. וצריכים להאמין בקדוש ברוך הוא, ולהגיד תודה לקדוש ברוך הוא על הכל. לשמור על מה שיש. לשמור על מה שיש.